נפגשים עם ישראל סביון, איש מפלגת העבודה, איש שמתמודד היום לראשות העיר חיפה. תראה, קודם כל אני שמח לפגוש אתכם ולהיחשף לפורטל שלכם, לפורטל שלכם. אני מתמודד לראשות העיר אחרי כ-30 שנה בחיים הציבוריים, ואחרי שבעברי הספקתי להיות, אתם אולי לא יודעים, מנכ"ל העירייה בעבר, והיום אני מנכ"ל הגרנד קניון, אני גם מנכ"ל הדוץ' סנטר בנצרת עילית. אחרי התלבטות ארוכה, אחרי שכיהנתי כקדנציה אחת במועצה, ואני גם מזכיר עבודה במחוז חיפה, הגעתי למסקנה שהגיע הזמן, אחרי שעשיתי לביתי, הגיע הזמן להחזיר לציבור ולשרת את הציבור באינטנסיביות יותר גדולה. ולמדתי בקריית שמואל, והנאורים שלי, הילדות שלי עברה בקריית חיים, הילדים שלי נולדו בקריית חיים. אני אבל כבר מ-82 גר בחיפה, וקריית חיים היא חלק מחיפה. מה שהתחלתי להגיד לך, שאני לא הולך לתפקיד הזה כי אני מחפש ג'וב. אני הולך לתפקיד הזה משום שאני חושב שאחרי שהייתי מנכ"ל עירייה 20 שנה בשירות הציבורי בעבר, ואחרי 14 שנה בסקטור הפרטי, ושלמדתי להכיר את שני המגזרים, גם הציבורי וגם הפרטי, אחרי שאני מכהן כמנכ"ל עירייה, כמנכ"ל גרנד קניון כבר 10 שנים, אני רוצה להחזיר לציבור ולעשות חיפה אחרת. הגעתי עם מסקנה, רק אם אתה ראש עיר, אתה יכול להשפיע באמת בגדול. אני אגיד לך משהו, אם נצליח להגיע לסיבוב שני, אז הכל ישתנה. פוליטיקה וחיים ציבוריים צריך גם אומץ לב, לקבל החלטות שלפעמים נראות, איך אומרים, חסרות סיכוי. אבל בסיטואציות מסוימות, אם יש סיבוב שני, הכל פתוח. אם החיפאים ירצו לבחור מועמד שיש לו את הניסיון הרב ביותר, אם תיכנס לאתר שלי, ואני אתן לך את כרטיס הביקור שלי, שתראה את האתר שלי, כי פה אין לך את זה. ותיכנס לאתר שלי, אתה תראה באתר שלי שאני המועמד המנוסה ביותר. אין עוד מועמד מנוסה כמוני, החל מראש העיר שמכהן, ועד עבור כל המועמדים האחרים שאני לא רוצה לנקוב בשמותיהם, אף אחד לא עשה את התפקידים שאני עשיתי, אף אחד לא היה דירקטור במספר החברות שאני הייתי, אין תחום שכמעט לא עסקתי בו. וזה הביא אותי לבשלות לבוא ולשרת את הציבור בצורה אינטנסיבית יותר. אם הציבור ייתן בי את האמון, אני אהיה ראש העיר. אם לא, הציבור יקבל מה שהוא רצה. במפלגת העבודה הם צריכים לבחור אותך להתמודד במחוז או ש... תראה, אני הייתי המועמד המוסכם על המחוז, וצוות ההתערבות החליט שאני המועמד. יש לשער שאם אני לא הייתי מתמודד, ומצנע כמובן תומך בי, ומצנע לא רצה להתמודד, יש לשער שאם אני לא הייתי מרים את הדגל ולהתמודד, אז לא הייתי יושב כאן היום ומתראיין. ואני רוצה לומר לך עוד משהו, אתם אולי לא מודעים לזה, אבל מפלגת העבודה בחיפה עוברת שינוי דרמטי, עברה שינוי דרמטי. אנחנו חיברנו מצע סוציאל דמוקרטי, מצע של מדינת רווחה. אנחנו החלטנו לאמץ את הדגלים האלה של מדינת רווחה וסוציאל דמוקרטית, ולהפסיק עם המדיניות הניו-ליברלית, ניו-ליברליזם מה שנקרא, נגד הפרטה. אנחנו רואים שהעולם קרס, הכלכלה העולמית קרסה, אנחנו רואים את המיתון, אנחנו רואים את העוני, אנחנו רואים ש-30% מתושבי מדינת ישראל אין להם אוכל כמו שצריך, אנחנו יודעים ש-30% מתושבי ישראל עניים, 800 אלף עניים, פערים גדולים מאוד, אפליה גדולה מאוד, חייבים לעשות מה שנקרא אפליה מתקנת, הטפה מתקנת לציבור הערבי. מה שקרה בעכו זה לא במקרה קרה, זה התפוצצות של תסכול, של זעם, של כעס, של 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 פערים, של אי שביעות רצון. ויש אי שביעות רצון גם במגזר הדרוזי, וגם במגזר הנוצרי, וגם במגזר המוסלמי, ויש גם במגזר היהודי עוני קשה גדול מאוד. אנחנו חייבים בתקופה שבה הבנקים, שהמדינה מוכנה להזרים מיליארדים כדי להציל את הבנקים, להלים את הבנקים, אין כל סיבה שלא תחשוב איך מזרימים גם מיליארדים כדי לסגור פערים. ישראל סביון, באיזה בית נולדת? רומני, הונגרי, בית. אני גרתי שנים במעברה, עליתי בגיל 10, ושום דבר לא נולדתי עם כפית זהב בפה. אני מוכרח לומר לך שלא נולדתי עם כפית זהב בפה, ולכן אני מבין יותר מה זה קיפוח,
מה זה פערים, ולכן אני אומר שאני יכול להיות ראש העיר האידיאלי ביותר לתושבי חיפה, כיוון שאני בא ממקום של מחסור, של שירות. אני כל החיים שלי משרת ציבור, משרת לקוחות. בעיניי תושבי חיפה הם לקוחות של משלמי המיסים, משלמים לנו את המשכורות לאלפי עובדי העירייה ולכל מי שצריך לשרת אותם. לתושב מגיע יחס כמו שצריך לתת ללקוח, השירות הטוב ביותר. אני היחידי שמכיר את הכל, אני בא מלמטה וחי למעלה. בכלל קניון, תדע, זה מיקרוקוסמוס של הכלכלה. ובמיוחד שאני ממנכ"ל שני מרכזים, גם את הגרנד קניון וגם את הדור סנטר בנצרת עילית. אתם יודעים, זה על גבול בין שני הנצרות. ואני חי את זה, אני יודע מה זה. אני הראשון שמרגיש שיש האטה במשק. לפני שהתקשורת יודעת שיש האטה, אני יודע. כי אני עושה סיבוב פה, ואני שואל את העסקים, אצבע למעלה או אצבע למטה? הם עושים לי או למעלה או למטה, הם אומרים לי את האמת, כי אני מקבל דוחות שלהם אחר. כדי שאני, מה זה לחלק כסף דרך עמותות? זה להפריט את השירותים החברתיים. יש פה בעיות קשות מאוד, שהמנהיגים שלנו לא תמיד יודעים. אני לפעמים מתווכח עם מנהיגים, אומרים, אין עוני, אין עוני, כי הם לא פוגשים עוני. שיבואו לפה, אני אפגיש אותם עם עניים שקונים פלאפל או שווארמה, ולפעמים גם רוצה עוד כדור, אין לו כסף. אני עצוב שהאזרח לא הבין ולא מבין מה טוב לו יותר. ההחלטה ללכת ולצביע עבור פלוני אלמוני היא לצערי הרב החלטה רדודה, לא מעמיקה. לא מסתכלים על העבר שלך, על ה-CV שלך, על היכולת שלך. הוא נחמד, הוא מצטלם פה, אבל מה נצביע בשבילו? החלטות הן לא עמוקות. אני אומר, אתה הולך להצביע עבור מי יהיה ראש ממשלה שלך, אז תצביע, תשקול טוב טוב. עכשיו, אתה הולך לקלפי בעירייה, תשקול טוב טוב, אל תצביע ל-21 רשימות. 2, 3, גג 4, כדי שאפשר יהיה לנהל עיר, כדי שאפשר יהיה לקבל החלטות, ותדרוש מצע, ומי שלא יעמוד בהבטחות, תעניש אותו בפעם הבאה בקלפי. פה נותנים ולא מענישים, מתרשמים, דברים שטחיים. אני גם אוהב פרחים, אני מת על פרחים, אבל הפרחים האמיתיים שלנו עוזבים את העיר. יש 3 בעיות מרכזיות לעיר הזאת. בעיה מספר 1, חינוך. פערים עצומים בין החינוך הציבורי לחינוך הפרטי. בעיית חינוך קשה מאוד במגזר הציבורי הערבי, בחינוך. צריך שם שינוי של סדרי עדיפויות בעירייה כדי להקצות את התקציבים. בעיה מספר 2 בעיר הזאת, אחרי החינוך, זה תעסוקה. הצעירים עוזבים את העיר. מספר 3, אין בנייה לזוגות צעירים. הצעירים לא נשארים פה בגלל זה, שקיעה תרבותית. זה הסיפור. זה הסיפור של חיפה, בגדול. יש בעיות אחרות, הן בעיות שוליות, הן ביי פרודקט של זה. כי כשיש פרוספריטי וכלכלה חזקה, הכל נראה אחר. יש גם ארנונה יותר כיף לשלם, הכל יותר כיף. אם אני אבחר, העיר תרוויח. אם אני לא אבחר, המשפחה תרוויח. אנחנו רוצים לאחל לך בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם.